שלום, הגענו אל הפרק האחרון של מגילת איכה. אנחנו בפרק ה'. עכשיו, פרק ה', כשאני אדבר על פרק ה', אני כרגע מדברת על א' עד ת' ז'. פסוקים י' ז' עד כ' ב', לדעתי, הם הסיכום של כל המגילה, ואולי אני אדבר על זה בסוף. אבל כרגע אני רוצה לדבר על פרק ה'. מה זה פרק ה'? דבר ראשון, מיד רואים שפרק ה' הוא שונה מבחינה טכנית, כמו שאמרנו על פרק ג', אין פה מבנה אלפביתי, אין פה פתיחת המילה איכה, אין פה את הגוף ראשון יחיד, ואין פה אפילו את הגוף של המשורר. יש פה גוף אחר, זה גוף ראשון רבים, שזה בעצם האמירה של הקהילה. זה כבר אומר לנו, אני חושבת שיש פה איזשהו תכנון, הקהילה מדברת ביחד, התחושה היא, ושימו לב שהפסוק, המילה הראשונה היא זכור, זכור השם. התחושה היא שעברנו קצת זמן, אנחנו כבר לא במצב של להיות עדי ראייה לחורבן, אנחנו כבר מסתכלים אחורה. אבל הפנייה הראשונה היא בעצם ממשיכה את מה שאמרתי בסוף פרק ד', וזה שבפרק ד', העם עדיין אין בו את היכולת לפנות ישירות אל השם. שימו לב שבפסוק א' בפרק ה' פונים אל השם, זכור השם מהיה לנו, הביטה וראה את חרפתנו. אמרתי שראה והביטה זה חסר רק בפרק אחד במגילה, וזה בפרק ד', וזה משקף את התחושה של הריחוק בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא בפרק ד', כשבפרק ה' פונים אל השם, מבקשים את השם, זכור השם, הביט השם, ראה השם. יש פה פרק של תפילה אל השם, וזה מיד אני חושבת מקדם אותנו מבחינת המגילה. הטון של הפרק אבל הוא לא מאוד מאוד אפשר להגיד אופטימי. בעצם הטון של הפרק מאוד מזכיר את פרק א', הוא מתאר לא את החורבן, לאו דווקא את הרעב בעיר, לאו דווקא את השריפה של העיר, לאו דווקא את הגלות, אלא את הבדידות של העיר. שוב יש לנו את הדימוי של אלמנה, שזה מופיע רק בפרק א' ובפרק ה'. שוב יש לנו את המילה אין. מה אין בעיר? התיאור של נחלתנו נפחה לזרים, בתינו לנוכרים, יתומים היינו ואין אב, אמותינו כאלמנות, מימינו בכסף שתינו, עצינו במחיר יבואו. כלומר, יש פה ממש קטלוג, רשימה של מה שאין לנו. אין בתים, אין נחלות, אין אבות, אין מים, אין עצים. כל האובדן, זה בעצם הנושא של פרק א'. הטון של הפרק משקף, הנושא של פרק ה', הטון של הפרק משקף את פרק א', והמילים, כשאנחנו עושים השוואה מילולית בין פרק ה' לבין פרק א', אנחנו רואים בעצם את ההתאמה בין שני הפרקים. וזה בעצם הוביל אותי להתאמה הכי חשובה, והיא התאמה התיאולוגית בין שני הפרקים. באותה מידה שאמרתי שפרק א' בעצם מקדם אותנו לקראת וידוי, לקראת מודעות של חטא, צדיקו השם, כפי ומריתי, כי מרו מריתי, על כל פשעי, למרות שזה קשה להגיע לוידוי הזה, במיוחד לעם, לירושלים, כשהיא מדברת, גם בפרק ה' אנחנו רואים את ההתקדמות הזאת. כשבפסוק ז' העם עדיין לא מוכן לשאת אחריות, ובפסוק אומרים, אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו אבותיהם סבלנו. כשאנחנו מתקדמים עד הסוף, הפסוק האחרון, פסוק ת' ז', מסתיים, אוי נא לנו, כי חטאנו. זה בעצם הרעיון התיאולוגי של פרק ה'. עכשיו, לפני שאני אדבר קצת על הסיכום של המגילה בפסוקים י' ז' עד כ' ב', אני רוצה לסכם בגדול את המבנה של המגילה כפי שראינו עד עכשיו. לדעתי, המבנה של המגילה זה מבנה חייסתי.
ואני חושבת שהדגשתי את זה לאורך הסרטונים הקצרים האלו, כשפרק א' ופרק ה' מאוד מאוד דומים, הן מבחינת הלשון, הן מבחינת הנושאים, הן מבחינת הטון, אבל בעיקר מבחינת הרעיון התיאולוגי. פרקים ב' וד' גם מתאימים מבחינת הלשון לנושאים הרעב, החורבן של העיר, אבל גם הרעיון התיאולוגי, התחושה של של צדיק ורע לו, של תסכול, של לא מובן, שלא כל דבר אפשר להסביר, שכשיש ילדים מתים ברחובות העיר, אין באמת הסבר מתאים. ובדיוק באמצע יש שם את פרק ג', יש שם את התיאור הנפלא של ההתקדמות של הגבר, של המסע של הגבר, כשיש בדיוק באמצע את המשאבים הפנימיים של המגילה, שלדעתי משקפים את המשאבים הפנימיים של העם ושל כל אדם, ששם נמצא אמונה בהשם, אמונה באדם עצמו. כשבעצם מה שמסובב את המגילה זה שני הכותבים, אחד של חטא חטאה ירושלים, הכל מובן, העולם הוא עולם שהכל מובן, שהכל יש לו משמעות, שהאדם חוטא והקדוש ברוך הוא מעניש, או העם חוטא והקדוש ברוך הוא מעניש, שזה בעצם אמונה, משקף אמונה פשוטה. ואז ברובד הנוסף יש את התסכול, בדיוק באמצע יש את האדם שמתמודד. וזה בעצם, אני חושבת, מתאר כאן תמונה נפלאה של התמודדות עם מצב אנושי של סבל. כמובן זו התמודדות של כל אדם, זו התמודדות כמובן גם של העם, של עם ישראל, לאורך ההיסטוריה של עם ישראל. והמגילה שלנו מאפשרת לנו באמת התמודדות מאוד עשירה. אני רוצה לסיים את הלימוד שלנו עם הפסוקים האחרונים של המגילה, שלדעתי מסכמים את כל המגילה. נתחיל בפסוק י' זין, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. זה מה שמאוד מכאיב אותנו. על הר ציון ששמם, שואלים הלכו בו. כלומר, הדבר שהכי הכי כואב זה האובדן של המקדש, של העיר, שבעצם הקדוש ברוך הוא מתגלה בתוכה, שהקדוש ברוך הוא משרה את שכינותו שם, וזה בעצם הורס את כל המערכת היחסים הידוע לעם ישראל. יש כאן בפסוקים, בשני פסוקים הבאים, בפסוקים י' וכף, הרהור מאוד מאוד מתומצת של העם על השם, אתה אדוני לעולם תשב, כיסאך לדור ודור, למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים, שאלה רטורית, הקדוש ברוך הוא נצחי, ואם כן אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא לא ישכח אותנו לנצח, זה בעצם תואם את תחילת הפרק, זכור השם מהיה לנו, מסיימים עם למה לנצח תשכחנו, שהיא שאלה רטורית שבעצם מבטאת אמונה בהשם. ואז הבקשה הנועזת במגילת איכה, בקשה יחידה במגילת איכה שבעצם קושרת את הזיכרונות של העבר יחד עם האופטימיות והתקווה לעתיד בתוך ההווה העגום, הלא כל כך מצליח. זאת הבקשה היחידה כזאת שיש לנו במגילת איכה, השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש עמנו כקדם. יש פה בקשה שהיא ראויה בעצם לסיים איתה את המגילה, מכיוון שהיא מלאה אופטימיות, וגם את סוד ההישרדות של עם ישראל, שקושרת את העבר יחד עם העתיד בתוך ההווה, וזה בעצם מה שנותן לנו כוחות בהווה. אבל לצערי, לצערנו, ככה לא מסתיימת המגילה. המגילה נשארת כנה למצב ששורר סביבה, ומסתיימת עם הנחה. כי מאוס מאסתנו, קצפת עלינו עד מאוד. בעצם יש פה נפילה בסוף המגילה, מודעות שהמצב הוא באמת עגום, הוא באמת קשה. אבל זה לא סוף הסיפור. כי אנחנו יודעים שמנהג ישראל הוא, שכשאנחנו מסיימים
את הקריאה של בעצם ארבעת הספרים שמסתיימים עם איזשהו טון שלילי או לא אופטימי, הקהילה חוזרת על הפסוק לפני האחרון בשביל לעודד את העם, וכשהבעל קורא מסיים כי אם מאוס מעשתנו קצפת עלינו עד מאוד, הציבור משיב לו, השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. זה מחזיר אותי למה שקרה בפרק ג', אחרי שהגבר מהרהר על דרכי השם ואוגר את הכוח שוב לקוות בהשם, ובעצם רוכש מחדש את האמונה בעצמו ובהשם, הוא גם חוזר אל הכוח של הקהילה. הוא חוזר ומדבר בגוף ראשון רבים, ושם הוא אוגר כוחות חדשים. וגם פה אני חושבת שהמנהג ישראל היפה הזה מזכיר לנו שהכוח נמצא בקהילה. שאם הקהילה, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מתנתק לגמרי, יש ברית, ברית מתמשכת בין הקדוש ברוך הוא לבין הקהילה, ולכן יש זכות לקהילה להזכיר לעם ישראל, אפילו בתוך המצב העגום, שיש כאן תקווה, שיש כאן אופטימיות לעתיד, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם.